אנחנו בגימנסיה, הייתה לנו אווירה ממש ארץ ישראלית. כן. כל בתי ספר תרבות. החיים היו כאילו אנחנו למדנו כל מה ששייך לארץ ישראל, כן. ובאו אלינו כל פעם שליחים מהארץ, ודאי. המשוררים, למשל ביאליק, צ'רניחובסקי היה אצלנו, ראש קרן הקיימת. ביאליק וצ'רניחובסקי. כל מיני שליחים באו לכל העיירות, כן? אבל מכיוון שאצלנו רק הייתה גימנסיה, אז באו אלינו בראש ראשונה, כן. היו לנו כמה בתי ספר, שלושה בתי ספר יסודיים היו לנו, וגימנסיה. אבל אין פרטיים, אמר. וחוץ מזה היו לנו שתי גימנסיות שהלימוד, זה נקרא בלועזית גימנסיה אוטרקוויסטית, בשתי שפות, כן. ורק להם, כשהם עשו את הבגרות, אז הבגרות שלהם נתנה להם את הזכות להתקבל לאוניברסיטה. הבגרות שלנו לא נתנה לנו את הזכות הזאת. אנחנו היינו צריכים ללמוד בחוץ לארץ, באוניברסיטה, או בארץ, באמת רבים גמרו אצלנו, ויש כאלה שלא רצו ללמוד בחוץ לארץ, אז הם עזבו את בית הספר לפני קבלת הבקרות, ועברו לבית הספר הדו-לשוני, כן, שגם היה יהודי. נתנו לנו גם באמת השכלה כללית, כי אז הרי ספרות עברית כמעט לא הייתה. היה שלום עליכם, ומנדלי מוכר ספרים ודברים כאלה. והספרות הפולנית הייתה מאוד עשירה, מאוד עשירה. אז אנחנו הרבה מאוד קראנו ספרות פולנית, כן. שפת האם שלי הייתה רוסית. אמא שלי לא ויתרה על הרוסית, כי היא שנאה את הפולנים, כן. אבל היא הייתה קוראת גם ספרים ברוסית, כן, כי אז הייתה לנו אוקראינה, כן, שם. והייתה לנו גם גימנסיה רוסית. היה מיעוט רוסי גם בחלק שלנו. אז היא קיבלה גם ספרים ברוסית. ואת מדברת ברוסית? בדברי, אני, כן, זאת שפת האם שלי. כשקלטנו את העלייה הרוסית, אז אני קלטתי פה הרבה רוסים וסידרתי להם עבודה גם. כן. אז בבית דיברת רוסית ובחוץ דיברת פולנית, כן. עם החברים? כן, יידיש כמובן, עם סבתא דיברנו יידיש, ועם אבא גם כן, יותר יידיש מאשר פולנית. ובחוץ? מאשר עברית. אבא ידע עברית, אבל היה לו יותר נוח עם היידיש, כן. ואימא קר דיברה איתנו רוסית. וזה עזר לי מאוד אחר כך עם הפולנית. כאילו שפות סלאביות, כן. כן. עכשיו אני מצטערת שאני למדתי פולנית ולא אנגלית. כן. אצלנו למדו גרמנית בגימנסיה, לא אנגלית. אחותי, הפולנים לא אהבו את הגרמנים, אז אחותי למדה צרפתית. אני מאוד אהבתי את הצרפתית. אבל גרמנית זה בסיס טוב לאנגלית. מה? גרמנית זה בסיס טוב לאנגלית. כן, נכון. אני אחר כך פה בארץ, אני הסתדרתי עם האנגלית הודות לגרמנית. לא, אצלי הבסיס של השפות היה לטינית. אני הרי למדתי בגימנסיה 4 שנים לטינית. ואז היה ביקור של תרבות, של גרינבוים בגימנסיה שלנו. הוא הלך מכיתה לכיתה, ביקר שם בשיעורים, ואז הוא נכנס אלינו, לכיתה שלנו, ובדיוק המורה שלי דיבר על ט"ו בשבט, על נטייה שבארץ ישראל יוצאים התלמידים ונוטים עצים בט"ו בשבט. אז הוא שאל כך, אז הוא סיפר לנו, אז אני קמה, הייתי די נמוכה, כן, קטנטונה, ואני אומרת, למה
למה רק ילדים? למה גם לא ילדות? אז יצחק גרינבו ניגש, כבר אז הייתי פמיניסטית. כן. אז ניגש אליי גרינבו וליטף אותי. ואז כשהייתה הפסקה, אז כל בתי הספר בגימנסיה רצו אליי לראות אותי. הילדה שעשתה עוול, עוול של ילדות, כן. זהו. זהו.